ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. תעמוד שרה בקריית ארבע היא חברון, בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ויקום אברהם על פני ביתו, וידבר אל בני חת לאמור, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, וקבר מתי מלפניי, וכולי. אז הנה, הפרשה הזאתי, מתה שרה עמנו, סוף הפרשה מת אברהם אבינו. הולכים, הלכו שתיהם לעולם האמת. והם מתפללים עלינו בשמיים. עכשיו, מה שמיוחד, שגם שרה וגם אברהם, שתיהם מתים בפרשה הזאת, וקוראים לפרשה הזאת חיי שרה. לרמוז לך שהצדיקים במיתתם קוראים חיים. ככה למדנו במסכת ברכות דף י"ח עמוד א', וככה למדנו גם על פרשת ויחי יעקב, אבל הוא מת בפרשה הזאת. וסוף הפרשה הזאת היא פרשת ויחי, מת יעקב, יוסף הצדיק, וישים אותו בארון במצרים, גם הוא מת. ובכל זאת קוראים לפרשה ויחי, ללמד אותך צדיקים במיתתם נקראים חיים. שכל העולם הזה הוא כמו פרוסדור, עולם חולף, אין כלום בעולם הזה, לא נשאר כלום. מה שנשאר זה תורה ומעשים טובים. לכן גדולי עולם היו בוכים והיו מייללים לפני שעזבו את העולם הזה. ככה לומדת הגמרא בדף ק"ד, מסכת כתובות על רבי שבכה לפני שנפטר. רבן יוחנן בן זכאי כ"ח עמוד ב' מסכת ברכות. רבי שמעון בן לקיש בדף מ"ז עמוד א' מסכת גיטין. ס"ח עמוד א' סנהדרין רבי אליעזר בכה. רבי אלעזר הגדול סתרי תורה זוהר ועיר עד אף צדיק ח' עמוד א', וגדולי עולם בחו, למה כל העולם הזה חטוב ואכול, חטוב וברך, דעל מדן כבי לולה דמיה, כל עוד אתה יכול לעסוק בתורה ובמצוות, תעסוק! אחר כך הקדוש ברוך הוא אין לו שבח בך יותר, כך לומדת הגמרא בבבלי, בירושלמי ובזוהר. בבלי, מסכת שבת דף למד, זוהר, ירושלמי, מסכת... מסכת ביקורים, איזה דף? לא. עוד, איזה דף, משה? איזה? למד וו צדיקים אולי, אתה למד וו. איזה דפוס אתה, דפוס עזה? מאיזה דפוס אתה לומד? דף מ"א. וזוהר חדש בדף י'. ובשלושת המקורות האלה הגמרא אומרת, יעסוק אדם בתורה ובמצוות קודם שייפטר מהעולם, כי אחר שנפטר מהעולם, אין לו להקדוש ברוך הוא שבח בו יותר. לכן גדולי עולם היו בוכים, ולכן הפרשות האלה, גם פרשת חיי שרה וגם ויחי יעקב, מדברות על מיתתן של הצדיקים, ואף על פי כן למדנו שנקראות חיי ונקראות ויחי. לרמוז לך, חיים האמיתיים זה עולם האמת, לא כאן. אז הפרשה הזאת מדברת על מיתת אברהם ומיתת שרה, ובאמת מי שידקדק יראה שהם חיו את אותם שנות חיים. איך יכול להיות? בת כמה נפטרה שרה? 127. ואברהם? 175. אז איך הם נפטרו באותו גיל? אלא המדרש כותב, אברהם אבינו התגייר בגיל 48. גר שנולד כתינוק קטן דמי. נכון? גר שהתגייר כקטן דמי. אז אם זה ככה, תעשה 175 של אברהם, פחות 48, זה היה כשהוא היה עוד גוי, להבדיל, אז כמה נשאר לנו? 127. יצא שאברהם ושרה חיו את אותם שנות חיים באמת, גם אברהם וגם שרה. ולכן הגמרא לומדת שאדם בלי בנים חשוב כמת, נדרים דף ס"ד, די עמוד א' עבודה זרה, וכיוון שהוא חשוב כמו מת, שרה לא היה לה חיים עד שבא יצחק אבינו. מתי יצחק אבינו עלה על גבי המזבח? בן כמה הוא היה? 37. מתי שרה מתה? בדיוק בעקדה. ואחר הדברים האלה, אחרי דבריו של שטן, מיד בא אליה השטן אל שרה. אמר לה, את יודעת, רוצים להרוג את הבן שלך. הבעלך לא גילה לך. אמרה לו, מה להרוג את הבן שלי? אמר לה, כן, זהו, עכשיו שוחטים אותו על גבי המזבח. כיוון ששמעה ככה, פרחה נשמתה ומתה. ולכן בסוף הפרשה הקודמת אנחנו לומדים על העקדה, מיד נגמרה העקדה, ויהיו חיי שרה וכולי, שמלמד שהם נפטרה שרה בגלל העקדה. אז ויהיו, גמטריה, כמה יוצא? וו זה 6, ויו זה 10, ה' זה 5, יו זה 10, וו זה 6. כמה יצא? 37, לרמוז לך, ויהיו חיי שרה. מתי הייתה חיה? מתי חיה? 37 שנה. אחרונים של חייה, זה היה החיים שלה. למה אדם בלי ילדים חשוב כמת. כמו שהייתה חנה. הגמרא אומרת עליה דף ל"א, מסכת שבת, אמרה לריבון העולמים, דדיים אלה שנתת לי, למה?
אלך ואסתר מפני אלקנה בעלי, ואין אתה עושה תורתך פלסטר, ואתה כתבת בתורתך שאם עקרה יולדת בנים, ואם שחורים יולדת לבנים, ואם גוצים יולדת ארוכים, אז אני רוצה בנים. לכן ככה כפתה את הקדוש ברוך הוא, והגמרא לומדת מכאן שחוצפה כלפי שמיה מעני. מועיל קצת להתחצף לפעמים בשמיים, כמו משה רבנו, למה הראות על העם הזה ולמה זה שלחתני, כי אם מאז שלחתני לדבר בשמך, הרע על העם הזה, והצל לא הצלת את עמך. מיד הקדוש ברוך הוא מושיע את ישראל. לפעמים קצת צריך קצת עזות, אבל רק אם הוא גדול שנענה כמו יהושע. עליו הכי אסור להתחצף כלפי שמיה, צריך האדם להיות ענוותן. לכן אמר ויהיו חיי שרת, החידוש זה מביא הזוהר חיי שרה דף קוף חף ג' עמוד א', והיו ג' תריה 37, ללמד שהחיים האמיתיים של שרה היה 37 האחרונות, שהיא ראתה את יצחק, גודל להיות תלמיד חכם. אני אמרתי, חיי שרה זה ראשי תיבות של הדברים שהיו בשרה, כמו שתמיד אני אוהב ראשי תיבות. חטא הייתה חכמה, הייתה אישה חכמה. גמרא לומדת, פהי עמוד ב' מסכת מנחות, אומרת שם הגמרא, וילך יואב תקוע, ויקח לו אישה חכמה. שואלת הגמרא, ודאי אישה חכמה ייקח לו. מה ייקח לו, אישה טיפשה? מי רוצה אישה טיפשה? אדם חייב להתפלל על אישה חכמה, שתעזור לו בעבודת השם, שתפרוק מעליו עול דרך ארץ ועול מלכות, ותיתן עליו עול מלכות שמיים. הרב חידה כותב, עולם הבא כמעט כולו תלוי באישה, שאם יש לו אישה טובה, אז הוא יהיה בין העולם הבא, ואם יש לו אישה רעה, אוי ואבוי, תיתן לו לאכול נבלות וטרפות, תגיד לו, בדקתי את החסה. זה גוש קטיף? איזה גטיף? גוש חטיף אולי. איזה גוש קטיף? בדקתי, הכל כשר, תאכלו. לוקחת את העלים, אני בעיניים שלי פעם ראיתי שמרחם. תעלים, איך שלקחה אותם? את כל הגוש. לקחה את הגוש, לא גוש קטיף או משהו. כל אגודת העלים, לקחה את זה, עשתה ככה עם תחת הברז, הכניסה אותו עם הגומיה, ככה לדגים. אמרה, זה נותן טעם. אמרתי לה, טעם של תולעים אולי זה נותן. איזה טעם? מה זה? ולכן הרב בן ישחי כותב שהאישה כמעט צריכה מאוד לדאוג, הוא כותב שם את זה לעניין פסח, פרשת צו שנה ראשונה הלכות בן ישחי. אומר הרב בן ישחי שהאישה תדאג מאוד לבדוק את החסה שאוכלים בפסח, צריך את החסה, נכון? ולכן הוא כותב שאם לא, כמעט ויהיה לה מלכויות יותר מסערות ראשה. לכן צריך להיזהר שיהיה אישה חכמה. וילך יואב תקוע, ויקח לו אישה חכמה, שואלת הגמרא, ברור ייקח אישה חכמה. מה החידוש? הגמרא אומרת, תקוע שבט, שבטו של אשר. אשר כתוב את לא תובל בשמן רגליו. אז הרגל שלו הוא תובל בשמן, מתוך ששמן זית מצוי להם, חוכמה מצויה להם. ולכן הגמרא אומרת בסוף מסכת הוריות, דף י' ג', הבא משקח, ברא מפקח. אבא זה הזית, מי שאוכל הרבה זיתים נהיה שכחן ברמינן, לא יכול יותר משבע זיתים בסעודה. יש כאלה שרצו להגיד שאם הזיתים כבושים מותר, ויש כאלה רצו להגיד שדווקא בזיתים שחורים אני מילי, אבל זיתים ירוקים מותר, ויש כאלה, אני יודע, יש כאלה עושים אורז עם זיתים, נכון? יש דבר כזה, לא? זה יש פרסים, ויש גם עושים דגים עם זיתים, נכון? בשביל זה יש שכחנים גדולים, מה נעשה? ולכן ראוי לעשות את זה, לא לאכול יותר מדי זיתים, ראוי לחשוש, אבל באמת שבמרכבות ארגמן, חלק א', יורד הסימן חף, הבאתי שם שהיום כל התוואים השתנו, ולכן אתם תמצאו הרבה אנשים שאוכלים הרבה זיתים וזכרנים גדולים. אז מה יש בזה? אבל מי שרוצה לחשוש לדברי חז"ל, תבוא עליו הברכה. אבל הזיתים של היום זה לא הזיתים של פעם. איך שזה משפיע עלינו היום זה לא כמו שמשפיע עלינו פעם. הגמרא אומרת שמי שאוכל דג עם חלב, יבוא עליו צרעת בר מינן. באים עליו, היום אנחנו אוכלים דגים עם חלב ולא רואים שום צרעת. אז גמרא, אז כל הפוסקים כתבו, מביא את זה הרב... אני לא אמרתי, רגע, אתם רוצים להירגע? אני סיימתי. חכם שומע עד הסוף. אלה שאוכלים דג עם חלב, לא רואים שום צרעת, אחינו אשכנזים לא רואים. אז שאלה הזאת נשאל חכם עובדיה ביחבי דעת, והוא כתב, איך יכול להיות, הרי איננו הרעות שאוכלים דג עם חלב ולא קורה כלום. אז רב עובדיה כתב שמה, שאינו דומה דג שעולה מהספמיה לדג שעולה מים המלח. ים המלח אין דגים, מים כנרת. למה? לא דומה. דווקא הדגים שלהם בבגדד, כשהם כתבו את זה, דווקא הדגים שלהם, בתקופה שלהם, עם החלב שלהם, היה עושה עליהם צרעת. אבל היום אדם אוכל ואין לו שום צרעת. אבל סוף סוף,
סוף סוף, כיוון שחזל גזרו, אנחנו הספרדים לא אוכלים דגים עם חלב. אבל אם בעיה ומישהו הביא לך כבר דג עם חלב, כבר עשה לך מנה, קנה לך, או שהכין אותה כבר, ואתה כבר נמצא שם ואין מה לאכול, המקל יש לו על מה לסמוך. אבל לכתחילה ספרדי לא יאכל דג עם חלב, רק בדיעבד אם כבר הביאו לו וזה מוגש, כיוון שאנחנו יכולים לסמוך על כל הקולות האלה שדווקא דגים שלהם היו ככה, דגים שלנו אין לזה בעיה, אנחנו רואים איננו הרואות שאנשים אוכלים ולא מקבלים שום צרת, לא גשמית ולא רוחנית, ולכן בדיעבד בשעת הדחק אפשר לסמוך. אותו דבר לעניין הזיתים, אדם אוכל הרבה זיתים ולא שכחן, אלא מה? בזיתים שלהם היו מביאים שכחה. גמרא לומדת, אבא משכח, ברא מפקח. האבא זה הזית, משכח את התלמוד. אבל השמן זית מעמיד את הלימוד. אז ראוי לבן אדם כל יום לקחת כפית של שמן זית, או כף שמן זית, ויוכל. אם הוא לוקח את הכף ככה, לא מברך עליה כלום. כיוון שהרבה מהפוסקים כותבים ששמן שמן בכלל הוא מזיק לגוף, ולכן לא מברכים כלום. אבל הכי טוב שישים את הקף הזה של שמן זית, ישים אותה על הסלט או על החומוס עם הזעתר, ואז ינגב. זה הכי טוב, זה הכי טוב. ואז ממילא גם מקבל צלילות, אבל שמן זית אמיתי. לא מה שמוכרים לכם היום, כותב לך שמן זית ואתה רואה במרכיבים 20% שמן זית, 80% שמן קנולה. אז על מי אתם עובדים? מוכרים את זה בבקבוק זכוכית, לאמור, הנה, בבקשה. כמו החזיר פושט לפיו לפניו לאמור, אני טהור. ובסוף אתה רואה הכל שמן קנולה. והכל עובדים על האנשים, אומרים לך מבצע, במקום 50 שקל, 20 שקל, 19.90. אתה בא, אחרי שקנית את זה, אתה רואה, בכלל זה לא שמן זית. גם מהטעם ניכר שזה לא שמן זית. זה לא מועיל בכלום. כל מה שהגמרא אומרת זה דווקא שמן זית, שמן זית, כמו שצריך. ולכן היה ראוי לאדם להתפלל שיקח אישה חכמה. מי זאת חכמה? זאת שרה. חוכמות נשים בתה ביתה, זאת שרה אימנו. ואיוולת בידה תארסנה, זאת הגר, פילגש אברהם. ולכן חיי שרה, חטא חכמה, יוד יפה. שרה הייתה יפה, גמרא אומרת עליה בבא בתרא נ"ח, גמרא אומרת כל הנשים כקוף בפני שרה. היית מסתכל על הנשים הכי יפות בעולם, ואחרי זה מסתכל על שרה, כולם נראות קופות ליד שרה אימנו. ושרה כקוף לפני חווה. היית מסתכל על חווה ועל שרה חוץ מכבודה נראית כמו חס ושלום לעומת חווה. שחווה הייתה האם כל חי, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, עליה ועל אדם הראשון נאמר נצר מתי מעשה ידי להתפאר, שהקדוש ברוך הוא בעשר אצבעות שלו בנה את אדם. והגמרא לומדת מסכת חגיגה בדף י' ב' עמוד א' למעלה, אחור וקדם צרתני ותשת עלי כפיך, מלמד שאדם הראשון מהאדמה עד השמיים היה והיה יפה. ושרה, חווה הייתה יפה, הגמרא אומרת עליה, עירוב עם י"ח עמוד ב', קלה לה הקדוש ברוך הוא שתי צמות, עשה אותה יפה, לא עשה אותה פרועה, הייתה צנועה ויפה, יופי שלה זה הצניעות. ועוד כתוב ויביאה אל אדם, הזוהר כתב ויביאה גימטריה כ"ד, מלמד שנתן לה כ"ד תכשיטים, לכן היו נוהגים לתת לה קלה כ"ד תכשיטים. לא בעיה לתת לקלה כבדה לתכשיטים, השאלה כמה עולים התכשיטים. אם זה תכשיטים של 2x10, 3x4, אז ממילא אין בעיה לתת לה גם 700 תכשיטים. אבל היום על תכשיט אחד עולה כמו... לכן צריך להיזהר שאם מביא לה טבעת בירוסים, בחתונה אסור להביא טבעת עם אבן. למה? שלא תחשוב שזה אבן יקרה ובסוף קנה לה אבן סתם. הביא לה אני יודע מה, איזה זרקור. והיא מתקדשת על דעת זה שזה יעלום, זה ודאי לא מקודשת. בשוט מרכבות ארגמן שלי חלק בית אבן העזר. סימן למדלת. ושם אני כתבתי בעריכות גדולה על איזה בחור ששאל אותי שאשתו רצתה להיקדש בטבעת של זהב. הוא לא רצה טבעת זהב, הוא רצה טבעת כסף. למה? כי ראוי על דרך הסוד לקדש בטבעת כסף. ככה ראוי באמת לעשות, ככה גם אני עשיתי. הכי טוב לכתחילה להתקדש בטבעת של כסף. אז הוא, למה? גם יש הרבה רמזים, הבאתי אותם בשוט שם. הרבה רמזים. כסף זה אותיות הולכות ועולות. חף זה 20, סמך זה 60, פי זה 80. עולה. גם הזוג יהיה להם עלייה. זהב הולך ויורד. זין זה 7. 5 ה' ו-2 זה ב', אז יש ירידה. רמזים, פרפראות, אין לזה שום... על ההלכה
אין שום עניין, הוא יכול לקדש אותה אפילו, אפילו אני יודע מה, בבשמים של שמי, גם יכול לקדש אותה. למה זה שווה פרוטה? אם שווה פרוטה, והיא מסכימה להתקדש בבשמים של שמי, היא מקודשת, אם לאו לא מקודשת. ולכן הוא רצה לקדש אותה בטבעת כסף. היא החמיצה פניה בבית חמיה. אמרה מה? כל הזה אתה מתקמצן עליי? זה לא כל כך מתקמצן, יש כסף עולה יותר מזהב. אבל אנחנו מבינים, שהיא רוצה דווקא בזהב, למה כל החברות שלה מתקדשות בזהב, היא רוצה בזהב. עכשיו, לא זו בלבד שהוא רצה כסף, הוא רצה גם טבעת מרובעת מבחוץ. הבאתי את המקורות לזה מהזוהר והאחרונים, לעניין טבעת מרובעת מבחוץ והעגולה מבפנים על דרך הקבלה. היא לא הסכימה לא לצורה ולא לצבע. אמרה, אני לא רוצה מרובעת, אני רוצה עגולה, ואני לא רוצה מכסף, אני רוצה מזהב. אמר לה, לא, אני אחתן אותך דווקא בכסף ודווקא במרובעת. את רוצה, תחתני, לא רוצה, שידוחים. שאמר שידוחים קיבלה פריחה. למה עוד הפעם שידוחים זה כמו גיהינם. אז היא קלטה את זה ככה, עוד הפעם שדחנים ושקרים, כבר נמאס. איך אמרתי לכם, שדחן ראשי תיבות, שקרים דובר כספים נוטל. אומר לך, זאתי, מה זה צעירונת? אתה בא רואה סבתא בת 90. אומר לך, צעירונת, זאתי, אתה שואל אותו, מה אח שלה עובד? אומר, אח שלה, פש, רוקח. לא יגיד עובד, מה, סוחר סמים, יגיד רוקח. אז על כל פנים, אמרה, טוב, אתה יודע מה, בוא נעשה זה. בוא נעשה פשרה. שהוא עדה, איזה פשרה? אמרה לו, אתה תקדש אותי בטבעת מרובעת, אבל שתהיה מזהב. אמר לה, בסדר, אבל, אבל שיהיה, אני עושה, אני אומר לך, זה זהב לבן. לא זהב רגיל, זהב לבן. זהב לבן יש לו צבע כמו כסף, בדיוק. זה הבשגדה, מה עשה? מה עשה? הביא את הטבעת כסף שלו וקידש אותה עם הטבעת כסף שלו. אמר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זאת, היא בטוחה שזה זהב לבן. היא הסכימה על הצורה, אבל היא לא הסכימה על המתכת. והוא עבד עליה, והיא מתקדשת ככה, והיא התקדשה על דעת זה. עכשיו בא לשאול אותי אחד בני החבורה, האם אין בזה משום גניבת דעת? הלא סוף סוף, יש בזה בעיה. אני אמרתי לו, עד שאתה שואל אותי על גניבת דעת, תשאל אם בכלל היה פה קידושים. למה היא בכלל לא היה דעתה להתקדש על זה. היא רצתה להתקדש על זהב, והוא קידש אותה על כסף. לכן בדברים כאלה צריך מאוד להיזהר, כי יש לחשוש לקידושים האלה. זה יכול להיות שהם בכלל לא נשואים. אלא אם כן, המסדר חופה, והוא צריך להיות מבריק המסדר חופה, ולא כמו שיש לנו היום באבונותינו הרבים שמביאים זמרים, שלא יודעים מימינם ומשמאלם בכלל בהלכות קידושים. אבל הוא יודע לעשות מקם חג'אז, מקם מרואל, מקם ביאט ומקם דאווין. זה מה שהוא יודע. והוא בא ועושה לך, ואני הייתי בכמה חתונות כאלה שהזמינו אנשים, כל מיני זמרים וצייצנים למיניהם, שלא יודעים מלכות כתובה כלום, כלום. ואני ראיתי, אתם יודעים כמה טעויות היה בכתובה? ואני באתי לאבי הבת, אני מכיר את אבי הבת, הוא הזמין אותי לחתונה. אמרתי לו, תשמע, מה יש פה? מה הבאת את הדבר הזה? פה גאוני עולם הזמנת לחתונה, ראשי ישיבות שבאו לכבד אותך כי אתה תורם לישיבות, למה לא אחד מהם יקדש אותה? למה הבאת את זה, את הזמר הזה? אני יודע מה, ממה הבאת אותו? מאיזה שכונה גירת אותו, את המוקיון הזה? מאיפה הבאת אותו? לא יודע כלום הלכות כתובה. ואתם יודעים כמה טעויות אחרי זה הוא בא? אמרתי לו, תשמע, יש טעות פה, יש טעות פה, יש טעות פה. אמר, טוב, בוא נתקן למטה, נעשה כוכבית ונתקן. מה זה כוכבית? 800? מה זה כוכבית? הוא עושה לך, טוב, בוא נעשה פה כוכבית, נעשה קיום. תחתום אתה, הוא תחתום, כאילו עצומה. תחתום אבי הבן, תחתום הזה. בוא נע, מה זה כל זה? בשביל מה? יש גדולי עולם, למדו, שברו את הצורה שלהם על התורה. השקיעו, על האותיות הקטנות השקיעו. וישבו לילה כיום יאיר, ונבחנו, ועבדו, ועמלו. מה אתם מזמינים? איזה כל מיני חקיינים וכל מיני דרדסים שיבואו, יעשו שמה, יעשו שמה זה. העיקר בגלל שהוא עושה ילילי ילילה וכל הוא המבסוטים. הנה, איזה חופה. ומה? ומי חיתן אותם? ואיזה ברכה יש על הידיים של אחד כזה? ולכן, והעיקר, בגלל שהוא זמר, אז הוא לוקח פי 10 במחיר. אבל זה סוף סוף, צריך להיזהר בזה. אם הוא תלמיד חכם, אם הוא רב, אם הוא יושב בכולל, זה משהו אחר, רבותיי. זה דבר אחר. אם הוא תלמיד חכם, אנחנו, תלמידי חכמים, אנחנו עטרה לראש שלנו.
אבל אם הוא סתם איזה אחד שהוא בא, עובד לך פה, אומר לך כאילו משגיח כשרות פה, הולך עושה פה, סוגר כל מיני חלטורות, ובערב בא לעשות חופות. אז מה זה הדבר הזה? לכן צריך להיזהר. עכשיו, אם הוא תלמיד חכם, הוא תופס את הטבעת, והוא אומר לה, את מוכנה להתקדש בזה, יש בזה פרוטה. שואל את העדים, זה שווה פרוטה? אומרים לו שווה פרוטה. והוא אומר לה, את מוכנה להתקדש בזה שזה שווה פרוטה? את מוכנה? הנה, שמעת שזה שווה פרוטה. היא אומרת, אני מתקדשת על דעת זה שזה שווה פרוטה. אם היא אומרת, אני מסכימה לזה, אז אין בעיה. לא אכפת לי מה זה בכלל. אפילו זה יכול להיות עשוי מהמשחק הזה שמכניסים שקל ומסובבים ויוצא לך טבעת מקופסה של זה. אם זה שווה פרוטה והיא מסכימה, אז נגמר הסיפור. אבל כאן היא גילתה דעתה עוד לפני החופה שהיא רוצה בזהב. והיא עמדה על דעתה שזה יהיה זהב, והוא קידש אותה בכסף. כאן, קרוב לוודאי, שאם לא שאלו אם יש בזה שווה פרוטה, והיא לא הסכימה לפרוטה, אלא דווקא לזהב, היא לא מקודשת. ולכן צריך מאוד להיזהר לזה. על כל פנים, יפצה מכאן, חיי שרה, חטא חכמה, יוד יפה הייתה שרה עמנו. אחר כך, יוד השנייה, יראת שמיים. שרה, יאללה, יראת שמיים, שקר, אכן, בהבל היופי. אישה יראת השם היא תתעלל, שהיא תהיה יראת שמיים, מפחדת מהקדוש ברוך הוא. שין, שרה, שין, שמורה. איפה ראינו ששרה שמורה? מי זוכר? שירדה למצרים, ולא קרה ולה פרעה. הייתה אומרת למלאך, אך והוא מכה. אך והוא מכה. גם אני אומר, אך על כל הישמעאלים והשם יכה. מח שימם בזכר זכרם, לא יישאר מהם שריד ופליט. אז זה אמרה שרה אך והיה המלאך מכה, הייתה שמורה. הזוהר כותב שבאותו חדר שהיא הייתה עם פרעו, אותו חדר, עוד כמה שנים יבוא יוסף עם אשת פוטיפר לאותו חדר. וכל הזכות של יוסף לעמוד בניסיון זה בגלל ששרה אמו כבר הייתה באותו חדר והתפללה על יוסף כי צפה אותו ברוח הקודש. תבינו מה זה זכות אבות. לכן שין שמורה. רש ואי רחמנית ואומנית, הייתה שרה אוהבת את הבריות, היא רחמנית, הייתה מבשלת לאורחים. מה זה? בן אדם עכשיו מזמין את האורחים, הוא יעני צדיק, מזמין אורחים. אבל מי מבשל? מי מנקה? מי בורר? אז מי שמבשל הוא העיקר שלו, הוא השבח שלו. גמרא אומרת אישה עיני הצרות באורחים. יוד עמוד בית מסכת ברכות. הגמרא מביאה שמה שאיזה מעלה גדולה כל מי שמארח תלמיד חכם בביתו. הנה אישה אלוהים עובר עלינו תמיד נעשה לו על יד קרקטן. המנסים שמה שולחן כיסא מיטה ומנורה והיה ויבוא אלינו יסור שמה. והגמרא אומרת האישה ניתנה לבינה יתרה מכרת באורחים יותר. אבל העין שלה קצת יותר צרה. הוא לוקח עוד חתיכה של בשר מסתכלת בצרות עין. אבל הבעל אין לו בעיה, שוכלו, שישתו, שיהיו מבסוטים, למה לא? כשם נתן, למה זה כסף שלי? הכל של הקדוש ברוך הוא. לכן יש מעלה גדולה להריח בתוך ביתו, והגמרא לומדת, בא במציע, פי זין עמוד ב', לומדת שם הגמרא שגדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה. הלא למדנו שבוע שעבר אצל אברהם אבינו, ויער אליו אדוני מלונה ממרא ויושב פתח האוהל בחום היום, ומה אומר אברהם להקדוש ברוך הוא? ריבון העולמים, חכה שנייה, יש לי אורחים. זה מבעיל על הרעיון. הוא בא ואומר, ריבון העולמים, תחכה שנייה, אני רואה אורחים כחום היום. הוא עוזב את הקדוש ברוך הוא אברהם, והוא הולך לאורחים והוא אומר, אדוני, אל נא תעבור מעל עבדיך. יוק כחנה מעט מים ורחצנו רגליכם. איזה אדוני? אלא הוא לא דיבר על הקדוש ברוך הוא שם. שם, איך אומרים אדון ביחיד? אדון שלי? אדוני. ואם יש לי שתי אדונים, איך אני אומר? אדוני, אלה שתי האדונים שלי. אני לא מדבר, אני לא מכוון עכשיו על קודש, בגלל זה אין כאן שם לבטלה, כי אני לא מדבר על קודש. אז הוא דיבר על הגדולים, ואמר, הוא לא אמר אדונים שלי, הוא יכל להגיד לגדול, אדוני. הוא לא אמר לגדול, אדוני. הוא בא לשלושתם, ואמר להם, אדוני, מה שלומכם? הכוונה אדונים שלי. יו, כחנה מעט מים, אל נתעבור. אתה הגדול, לאן אתה הולך, הם הולכים אחריך. אל נא תעבור מעל עבדיך. יוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם. הזוהר כותב, זוהר ועירה, דף קוף י' ב'. הוא פחד שהם היו ערבים שמשתחווים לאבק של הרגליים שלהם. ולכן אמר להם, יוקחנה מים, מעט מים ורחצו רגליכם. אז ממילא, אתה רואה שהגבלת פני שכינה יותר גדולה, הכנסת אורחים. אז זה לא שווה שאתה מכניס אורחים ואין לך אישה, אתה מפילה עליה אורחים.
אתה צריך לעזור קצת בקניות, בלברר את החומוס, לברור את האורז, לברור את הזה, שהכל יהיה כמו שצריך, לעזור לגם אחרי זה. ואז ממילא שרה הייתה צדקת. יצא מכאן חיי שרה, ראשי תיבות, חכמה, יפה, עירת שמיים, שמורה, רחמנית ואומנית, שהיא הייתה אוהבת את הבריות, זה המעלה של חיי שרה. רש"י כתב שני חיי שרה, מה הוא פירש? מישהו זוכר? מה רש"י פירש? כולם שווים לטובה. ואני לא מבין איך יכול להיות שכל השנים שווים לטובה. החיים של הבן אדם עולים, יורדים, לפעמים הוא מצליח להתגבר על היצר, לפעמים היצר מתגבר עליו. איך יכול להיות שכל החיים שווים לטובה? לא הגיוני שכל החיים שווים לטובה. אלא כל הרעיון ששרה הייתה יודעת שהכל לטובה. ברכות נ"ד עמוד א', חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. חולין, דף זין עמוד ב', 5 שורות מלמטה. הגמרא לומדת שם שאין אדם נוקף אצבע מלמטה, אלא אם כן גוזרים על כך מלמעלה. הכל מהקדוש ברוך הוא. סמך עמוד ב', מסכת ברכות. הגמרא לומדת שם, כל דעביד רחמנה לטב עביד. הכל מהקדוש ברוך הוא. ולכן כשבא לך שרה צרה, היא הייתה אומרת לטובה. מי היה ככה אומר הכל לטובה? מי אומר הכל לטובה? שמעון. מי אומר הכל לטובה? אנחנו משגם זו, איזה גמרא? תענית, איזה דף? איזה תף, משה? תזיין? בדפוס עזה, עוד הפעם אתה לא אומר את הדפוס הזה? גם. אנחנו משגם זו. נו, חף? תחפש, תחפש. אני אומר לך, מחף או חף א' או חף ג', עכשיו אתה תחפש ותחזור שבוע הבא עם התשובה. אז זה חב גימל. והגמרא לומדת שם שנחומיש גם זו, הכל היה אומר גם זו לטובה. רבנו אוסף חיים כותב שיות קי וו קי, אותיות אחרי יות קי וו קי, זה אותיות כף וו זין וו. כף וו זה רחמים, זין וו זה דינים. ולכן הוא תמיד היה אומר גם זו לטובה, זו לטובה. היה ממתק אותיות קי. זו של שם הקדוש קוזו, שהשם הזה מותר להגיד אותו. אחרי יוד קי וו קי יש כף וו זין וו, שהשם הזה גימטריה על המתת, גימטריה טל, שלעתיד לבוא כשהקדוש ברוך הוא יוריד טל של תחיית המתים, הוא מאיר, הוא מגלה את השם הזה, ואז כל התורה שלמדת הופכת להיות טל, ויורדת למטה על הקבר שלך, ואז הוא קם בתחיית המתים. בזכות מה? בזכות שהוא למד תורה. קוף יהודה א' מסכת... כתובות, הגמרא אומרת, כל הלומד תורה, טל תורה מחייהו. מי שלא לומד תורה, אין טל תורה מחייהו. רק מי שילמד תורה, יקום בתחיית המתים. ולכן היה אומר גם זו לטובה. למה זו היה ממתק זו של שם כל זו, שזה דינים, ואז ממילא היו הדינים מתמתקים עליו. גם שרה, כל מה שהיה לה, לטובה. הכל אומרת לטובה. אבל היו צרות, היו בעלות. לטובה, אתה אומרת מה לי, שקדוש ברוך השם ישלם לך לשם ירבך והוא יחלקה לך. למה אני עושה משהו? אני שום דבר, הכל מהקדוש ברוך הוא, השתבח שמו. אם אני מצליחה זהו, אם אני נכשלת זהו, הכל, אני מצווה על השתדלות. אדם מצווה על יראת השם, לא על הצלחות. על השתדלות הוא מצווה, לא על הצלחות. ולכן היא הייתה יודעת הכל לטובה. ועל זה כותב רש"י, שני חיי שרה היו שתי חיים. חיים אחד שהייתה מצליחה, חיים אחר כשהייתה לא מצליחה. לא כל החיים אתה בעליות, לפעמים אתה בירידות. יש שתי חיי שרה. רש"י כתב, כולם שווים לטובה. איך יכול להיות? אם אתה יודע שהכל מהקדוש ברוך הוא, אז כשטוב לך זה ממנו, כשרע לך זה ממנו, אז הכל לטובה. ולכן כולם שווים לטובה. גם העליות שלה וגם הירידות שלה, היא הייתה יודעת שהכל לטובה. תראו גימטריה, חיי שרה, גימטריה, וכולם שווים לטובה. בדיוק. יצא יפה, בדיוק. עכשיו, יבוא אברהם לפקוד לשרה, לספוד לשרה או לפקותה. איפה כולם? למה רק אברהם הגיע? כל הגרות צדק שגירה, כל התלמידות שלימדה, כל החברות שלה, כל השכנות שלה. איפה, מה זה כתוב פה רק אברהם? אז הזוהר כתב, כולם הגיעו. אתה יודע מה זה? הרבנית. רבנית, גדולת עולם, נפטרה שרה אימנו. לא יגיעו כולם? כולם, גברים ונשים, ילדים וטף. הייתה עושה שלום בית, הייתה עושה ביקורי בית, הייתה מאכילה אנשים, מכינה להם אוכל טעים. לא הייתה מביאה להם לאכול, אני יודע מה, איזה לחם יבש או איזה אורז שעבר שער הגלגולים. מיום ראשון התגלגל ליום שני, מיום שני התגלגל ליום שלישי. גלגול ראשון זה היה אורז. גלגול שני עשו את זה אורז עם ירקות, הוסיפו ירקות. גלגול שלישי הכניסו את זה למרק, עשו את זה מרק ירקות. כל גלגול הוא משהו אחר. הייתה עושה להם אוכל טעים. קובה וטבית, בג'יג' ופלאו. הייתה עושה להם הכל. פאצ'ה.
אתה יודע מה זה פאצ'ה? אכלת איזה טעים, אה? אכלת? אתה מכיר את זה, שמאי? כן? אתה גם אוהב? עוד מעצרה אימנו תקום, תביא לך את המתכון. תעשה. אז לפי זה יצא ששרה אימנו הייתה, כולם היו באים אליה ללוויה. אז למה הזכירה כצרה? אז הזוהר כותב, מסכת סנהדרין כף בית עמוד בית, הגמרא אומרת שאין איש מת אלא לאשתו. מי הכי בצער כשהאישה מתה? האיש. למה? כל הילדים הולכים כל אחד לבית שלו, כל אחד למקום שלו, אבל הוא נשאר לבד, שנאמר, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בעוד כברת דרך לבוא אל ארץ אפרתה, אני הכי סובל, מתה עליי רחל, הילדים כל אחד הולך לבית שלו, לחיים שלו, אבל אני נשאר לבד במיטה קרה, אני נשאר לבד, חוזר לאוכל קר, אני צריך להכין לעצמי עכשיו חביתה ארוחת הערב, במקום שאשתי תכין אוכל, אני בצער, מתה עליי רחל, ולכן, אגב שהרבה אנשים באו ללוויה של שרה, התורה מזכירה דווקא את אברהם, כי הוא הכי הצטער, כי הוא הכי בכה. עכשיו אני שואל אתכם, תסתכלו איזה יפה יצא, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה. 20, איזה עוד מסתיים? מם. שנה. תחבר את המם עם שנה, מה יצא? משנה. ומכאן יצא שאדם שמת, טוב ללמוד משניות לעילוי נשמתו. זה הרמז, שאתה רוצה ללמוד משנה אותיות נשמה, ולכן טוב מאוד לעשות, לחלק בבתי כנסיות ובתי מדרשות משניות לעילוי נשמת, ולתת לאנשים את הספרים, למה אף אחד לא ייקח עילוי נשמת סתם. אז מה עושים? לוקחים, קונים את כל המשניות, עם הקיאתי, למה הוא הכי מבאר את זה הכי טוב, וכותבים, מי שרוצה לוקח את הספר מתנה בשבילו, הוא בלבד שילמד את זה לעילוי נשמת. ואז ממילא גם הרווחת הצדקה לתלמידי ישיבה, בדרך כלל תלמידי ישיבה עושים את זה, וגם הרווחת עילוי נשמת. זה המעלה הכי גדולה שאפשר לעשות. רבותיי, מישהו שאל אותי, האם סעודת הבראה שעושים ב-11 חודש נקראת סעודת מצווה? מה אתם אומרים? הרב אמר שלא? ומה אתה אומר? וב-30 זה סעודת מצווה? אם עושים סיום מסכת זה סעודת מצווה? בשבעה זה סעודת מצווה? כל השבעה לאכול, להבדיל, כל השבע ברכות זה סעודת מצווה? כל השבע ברכות? מה זה סעודת מצווה? אז זהו דברי תורה וזה נקרא סעודת מצווה, אז אין סעודות רשות בעולם. ברית? רבותיי, אני יודע אני רואה פה מחלוקת אחרונים, אבל אני יודע שההגדרה של סעודת מצווה להלכה, כל ההגדרות נרפים הם נרפים. ואנחנו יהודים אוהבים הרבה לאכול. לא יעזור כלום. יש לנו סעודת פדיון ובר מצווה, והיום יש גם בת מצווה. ויש חנוכת בית ושבע ברכות וחתונה ואירוסים בברית, והיום יש גם בריתה. ומישהו הקפיד עליי שלא הגעתי לבריתה של הבת שלו, אלק. מה זה בריתה? עוד דרך לשחות מהאנשים כסף? בשביל מה בריתה? תעשה שיעור תורה להצלחת הילדה. בריתה. ויש היום גם חינה. שמעת על זה? חינה וחסדה ורחמה. מין קודם אבונה דשמיה. זה מאבונה דשמיה ודאי. מה זה החינה? לסחוט אנשים מסכנים מהזוג הצעיר, אין להם קורת גג. איך נסחוט את האנשים? נעשה חינה. טוב, אם אתם מרוקאים, בשלמה. למה? מנגע בותיכם בידכם. אבל היום כולם תפסו את החינה הזאת עוד, והם עושים את זה אירוע, אירוע. ועכשיו מסכנים האנשים, סוחטים מהם את הכסף, ואתה מגיע לחינה הזאת, הם מביאים לך, הנה, הביאו עוף, עוף יבש, כי גם הוא עבר שער הגלגולים, מהברית של אתמול, ומהפרידיון של שלשום, גלגלו אותו לחתונה של, לחינה של היום. נו, למה זה עושים את זה? האם זה סעודת מצווה חינה? חינה ברור שלא. סעודת שבת זה סעודת מצווה? ראש חודש זה סעודת מצווה? אני רואה אתם, אין לכם בעיות, בפשטות אתם פוסקים. דברים מורכבים ביותר. אני לא נגד סעודות, אבל שיהיה דברי תורה, יהיה תלמידי חכמים, יהיה אנשים שאוכלים ויהיה יראת שמיים שם. ובדרך כלל אין את כל הארבע קריטריונים. כן? כן? שאלת אותו אם יש יין ישן כמו העוף. לא היה לו תשובה. טוב, מה אני אגיד לך? זה באמת היום יש... מה, אתה צוחק? מישהו סיפר לי שהוא היה באיזה אירוע, והוא הזמין... אני יודע מה, כמו איזה משהו, מאפה כזה שיש בפנים בשר.
כל מיני כאלה. הוא אומר, אכלתי, כמעט נשבר לי השן. הוצאתי לראות מה זה, זה אבן, מה זה? הציפורן של התרנגולת הייתה שם. חתכו את הרגליים קטן ואמרו, הנה בשר מעורב ירושלמי. הנה, אה? ציפורן של התרנגולת, אכל אותה, כמעט שבר לו את הסתימה, כתר. על מה? על חתיכה של זה, ציפורן. נו, מה נעשה? נורא והיום. לא יודע אם שערה עוברת על ציפורניים כאלה, גם זה בעיה. תראה מה זה, נורא והיום. ולכן, אנחנו צריכים להבין, בפורים זה יש מצווה לאכול? חנוכה? רבותיי, בואו נעשה לכם סדר קצת בעניין סעודות מצווה. אני לא רוצה להיכנס, כי יש לנו עוד הרבה מה להספיק על הפרשה הזאת, ואני כמו תמיד אף פעם לא מספיק כל מה שהכנתי. שוט מרכבות ארגמן, חלק א', יורד הסימן י' ז' באות חף א'. שם אני כתבתי עריכות גדולה על עניין סעודות מצווה, ומה הגדר של סעודות מצווה. ואחרי החקירה מצאתי שהפוסקים מאוד נבוכים בנושא הזה, מה נקרא סעודת מצווה ומה לא. ולכן אנחנו... די. אז יצא שאנחנו מאוד נבוכים מה זה סעודת מצווה. אני חושב שכל הסעודות אנחנו מחלקים לארבעה חלקים, תתייקו את זה לזיכרון כי זה יעזור לכם. יש סעודות שהן מצווה מהתורה לאכול. איזה סעודה שמצווה מהתורה לאכול? פסח, בערב תאכלו מצות. איזה עוד? סוכה, הגמרא לומדת מסכת סוכה כ"ז עמוד א', תת וב מיכה גם מצות, מה שם זה מדאורייתא, גם בו דאורייתא, יש מצווה מהתורה לאכול. מה עוד מצווה מהתורה לאכול? ערב יום הכיפורים אולי, ארבע פעמים בשס, דף ח' ברכות, דף ת' ראש השנה, דף ס' ח' מסכת פסחים, דף פ' א' מסכת יומה, והייניתם את נפשותיכם בערב, בתשעה בערב, מחודש עד חודש, כמו שואלת הגמרא, וכי בתשעה מתענים, בעלו בעשירים מתענים, כתוב, אך בעשור לחודש השביעי, זה יום הכיפורים, ומקרא קודש יהיה לכם, והייניתם את נפשותיכם, אומרת הגמרא, שכל האוכל בתשיעי, וצם בעשירים, מעלה עליו, כתוב, כאילו צם בעשירי. אז עכשיו, לפי זה, יכול להיות שזה דרשה גמורה. אני לא הייתי פה בראש השנה, ביום הכיפורים אני הייתי במיאמי, ולכן עשיתי להם שיעור על זה, אבל שנה הבאה בלי נהדר, אני אעשה לכם שיעור, אם אני אהיה כאן, אז שנה הבאה בלי נהדר, אני אעשה לכם שיעור על העניין של ערב יום הכיפורים, האם זה מצווה מהתורה לאכול או מדרבנן, אבל בוא נגיד שזה מהתורה. איזה עוד מצוות מהתורה יש לאכול? ראש השנה זה לא כתוב בשום מקום. אה? יום האם? שמרחם עליך. שמרחם עליך. לא מאמין איזה חידושים יש לך, תאמין לי. לא יודע, סמכמם בא אליך בחלום עם החידושים האלה. רבותיי, זה לא כל כך ברור, כי רק אליבא דה הרמב״ם, שהרמב״ם סובר שיש מצווה לאכול כזית לחם בשבת, מהתורה, לשיטת הרמב״ם זה מהתורה, סעודות שבת, אולי לשיטתו יש מצווה מדאורייתא לאכול, אבל רוב הפוסקים סוברים שסעודות שבת הם רק מדרבנן. על כל פנים, קריטריון ראשון, סקשן ראשון, קבוצה ראשונה, סעודות מהתורה. סעודות מהתורה, מילתא דפשיטא שזה סעודות מצווה. למה? כי אין ברור שזה סעודות מצווה. כי התורה אומרת שאתה חייב לאכול, ואם לא תוכל אתה תקבל על זה עונש. יש סעודות שהן מדרבנן. איזה סעודות מדרבנן יש? שבועות, ראש השנה זה מדי רבנן לאכול לעשות המוציא, פורים, רצה אותו רשע להשמיד לעבוד להרוג את כל היהודים מדי הרבה, אז זה כן תפת נשים ביום אחד ושתה להם לעבוד, והוא רצה להרוג את הגוף שלנו, ולכן תקנו חזל הנעל הגוף הזה, היינו סעודת פורים. כל הסוכות, לא כל כך ברור שיש בזה מצווה לאכול, כל האלה מדי רבנן, זה נקרא סעודות האלה מצווה? אפשר שכן, מצווה. מצווה לקשיב לדברי חכמים, וזה סעודת מצווה לאכול בזה. חוץ מזה, יש דברים, זה הסקשן השני. עכשיו הקבוצה השלישית. קבוצה שלישית זה סעודות שאם לא תאכל, אתה לא תקבל עונש. אבל אם תאכל, אתה תקבל מצווה. כמו מה? ראש חודש. סעודת ראש חודש חייב לאכול מעיקר הדין? ברור שלא. מרן כותב בסימן תף יוטט, אור החיים. מצווה להרבות בסעודת ראש חודש. המקור ירושלמי מסכת מגילה. להרבות בסעודת ראש חודש. אבל זה לא חובה. והראיה שזה לא חובה, שאם הוא לא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון, הוא לא צריך לחזור. ולכן אין חובה מעיקר הדין לאכול סעודת ראש חודש, אבל יש עניין. איזה עוד עניינים יש לאכול, שאם אני לא אוכל, אני לא אקבל עונש?
סעודת פדיון הבן, אם אני לא אוכל אני לא מקבל עונש, אבל זה מצווה, אם אני אוכל אני מקבל שכר. סעודת ברית מילה, חתונה, סיום מסכת, בר מצווה לא נראה לי. לא נראה לי, אלא אם כן, זה ביום שהוא נולד, אז עושים את הבר מצווה, אז זה משהו אחר, אולי אפשר לקרוא לזה סעודת מצווה. זוהר חדש בדף י"ד ודף ח', פעמיים ראינו שרבי שמעון עשה סעודה לבן שלו, רבי אלעזר, כשהוא נכנס למצוות, אבל זה היה ביום, ביום שהוא נכנס למצוות, אבל אם עושים סעודה, שבועיים אחרי וקוראים לזה בר מצווה, מילטה דפשיטה שזה סתם דברים בטלים, זה לא נקרא סעודת מצווה. אלה הסעודות שאם הוא יאכל הוא יקבל שכר, אם הוא לא יאכל הוא לא מקבל עונש, גם הם נקראות סעודות מצווה. וכל השאר זה הקבוצה הרביעית, סעודות רשות. וזה רשות לחלוטין. שאם הוא אוכל, אז ממנה הוא לא מקבל על זה שכר. אלא אם כן הוא מקיים של לעבוד את השם בנפש בריאה, בגוף בריא, בלה בלה, זה כל מה שכותב הרמב"ם בהלכות דעות פרק ד'. אז זה ודאי לא סעודות מצווה. רבותיי, יש זוהר מדהים, מדהים. זוהר תולדות, דף קוף למדבב עמוד א', אומר שמה רבי שמעון, פתח רבי שמעון ואמר, כמה פיתויים פיתה הקדוש ברוך הוא את ישראל כדי להחזיר אותם למוטב. אמר להם, אם צוותיי תשמרו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, לא הקשיבו לו. אמר להם, לא תהיה משקלה והכרה בארציך את מספר ימיך, המלא, לא הקשיבו לו. אמר, נתתי גשמכם בעיתם, לא הקשיבו לו. מיד ראה אותם שהם מתחילים להתלונן, מי ייתן מותנו ביד אדוני בארץ מצרים בשבתנו על סיר הבשר ואוכלנו לחם לסובע, מלמד שהיו מוכנים למסור נפשם בשביל אוכל. אמר הקדוש ברוך הוא, הם אוהבים אוכל? מיד אמר להם, אם את מצוותיי שמרתם ואכלתם לחמכם לסובע, מיד הקשיבו לו. מלמד שאנשים בשביל אוכל ימכרו את הכל. יש איזה מסעדה נפתחה, מסעדה מזרחית, הוא הולך עד תלפיות, בשביל המזרחית הזאת מסעדה. ויש לפעמים לא מזרחית, מזרחית דרומית, מערבית דרומית, צפונית מערבית, יש כל מיני מסעדות, הולך אכול כפי אכולתך. זה בכלל אכילה גסה, אכול כפי אכולתך. הוא לא רעב בכלל, והוא, רגע, זה חינם, ולא דוקי באו אל קרבנה. עוד בעודו בכפו יבלענה, והוא אוכל, והרמב״ם כותב בלכות דעות פרק ד', אכילה גסה כמו סם המוות לקיבה. אסור לאכול, אתה לא רעב, אל תאכל. ויש אחד אומר לי, אני לא אכלתי כלום מהבוקר. אמרתי לו, אתה רעב? הוא אומר לי, לא. אז כנראה שאכלת אתמול הרבה. הוא אומר לי, וואלה, רב, אתמול אכלתי הרבה. נגמר. מה שאנחנו דיברנו לעשות שלוש סעודות, בבוקר יאכל כמו מלך, בצהריים, כמו נסיך אתם אומרים, ובערב כמו אני, זה רק אם הוא אוכל קצת. אבל אם הוא היה אתמול בחתונה, שהוא ידע שיש מחר חתונה, הוא יודע, היום יש בערב חתונה, מה אני אוכל עכשיו? אני ארעיף את עצמי. למה? בשביל לחסות את הצ'ק. בשביל מה? ואז הוא גם ארעיף את הילדים, והילדים מתים מרעב. אל תתני להם לאכול עוד מעט, הולכים לחתונה. ונותן שמה ואוכלים ומעמיסים ועוד, ואומר למלצר, ממש מחזה מביש, נשאר עוד או לא נשאר עוד, ורודף אחרי הזה ואוכל עוד ועוד, ואנשים כבר לא יכולים. ואני ראיתי עיניי ראו ולא זר בבופה הזה שעושים. רבותיי, הם עושים הקפה ראשונה כנגד אברהם אחוז בחסד, והינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו, ואחרי זה הקפה שביעית כנגד יוסף, הקפה שביעית דוד המלך, גמרת הקפות? הקפות שניות, יאללה. ממשיך למלא ולמלא. מי יתיר את הדברים האלה? בשביל מה עושים את זה? צדיק אוכל לסוף הנפשו, בטן רשעים תחסר. צדיק אוכל לסוף הנפשו, פקח בן רמליהו, בטן רשעים תחסר. גמרא אומרת, לסובה אמרו, אומר הרב חידה, לסובה ראשי תיבות, לתקן שורשו במקום העליון. לסובה. אוכל מעט. אז זה צריך להיזהר בזה, לא לאכול יותר מדי. אז מה נקרא סעודת מצווה? קודם כל תדעו לכם שהזוהר תולדות רשת המדבב שהזכרתי, הוא כותב למה חז"ל דימו את כל התענוג לעתיד לבוא בסעודה. איזה סעודה? לוויתן. דף עיני עמוד ב' בבא בתרא, קוף י"ט עמוד ב' מסכת פסחים. למה בסעודה? כי הגיעה תורה לסוף דעתו של אדם שהדבר הכי יקר לו בעולם זה סעודות. ולכן סעודת לוויתן לעתיד לבוא ושור הבר, והאדם יוכל לעתיד לבוא, יהיה טעם, כל טעם שאתה רוצה לטעום בלוויתן יהיה. עכשיו, מי יתיר לאכול לוויתנים? הרי אין לזה סנפיר וקסקסת. תפתחו שולחן ערוך יורד דעה סימן פי ג' ללכות דגים. קל לי לזכור את הסימן פי ג' בלכות דגים. פי ג' ראשי תיבות גפילטה פיש. פי זה פיש, ג' זה גפילטה. אז הנה.
גפילטה פיש, תאכל את זה, הנה סימן פי ג', שם אנחנו רואים שדג שאין בו קסקסים הוא לא כשר, איך נאכל לוויתן לעתיד תבוא? לוויתן, אין לו קסקסים, מי יתיר? לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יחזיר את הלוויתן כמו חזיר, שעתיד לבוא החזיר, הקדוש ברוך הוא יברר את הקליפה ממנו ויהיה אפשר לאכול אותו. וגם לעתיד לבוא לעניין זה של לוויתן, יהיה מותר לאכול לוויתן, נכין לכם דגים חריפים עם לוויתן, מהבשר של הלוויתן. ולכן, בגלל שישראל קנועים אחרי האוכל, אוהבים אוכל, סעודות מצווה, בוא, ברית, בריתה, חלוקת בית. גם חלוקת בית זה לא כל כך ברור שזה מצווה. רק בארץ ישראל יש מצווה לחנוך בית. בחוץ לארץ אין מצווה לחנוך בית. למה? הם לא מקיים מצוות יישוב ארץ ישראל. בארץ ישראל רק אליבא דה הרמב"ן מצוות ששכח אותם הרב מצווה ד', רק הוא סובר שיש מצווה לדור בארץ ישראל. הרמב"ם משמיט מספר המצוות שלו את המצווה לדור בארץ ישראל. תפתחו את המגילת אסתר לרבי יצחק דיליאון על הרמב"ן שם, ו... אבני נזר, חלק ב' יורד דעה סימן תף נון ד' והוא שמע ביער בעריכות גדולה דעת, הוא ביער שמע בעריכות גדולה דעת הרמב״ם למה ישמיט את המצווה הזאת. ולכן אליבא דה הרמב״ם שאין מצווה לדור בארץ ישראל, אולי גם חלוקת בית לא נקראת סעודת מצווה. רבותיי, מה נפקא מינה? ארבע חילוקים מהתורה, מדי רבנן, תאכל תקבל שכר, לא תאכל לא תקבל עונש, ורשות. מה נפקא מינה? מה ההבדל אם סעודה הזאת היא סעודת מצווה או לא סעודת מצווה? קודם כל, לעניין אכילה בבית הכנסת. מותר לאכול סעודות בבית כנסת? כן, אם זה סעודת מצווה, מותר. כך כותב בשאלות ותשובות הגאונים, מוספיה, סימן קפאי, קופאי, כך כותב הסמג רבי משה מקוצי במצווה יוטט ומצווה חפטט, כך כותב האור זרוע בחלק בית סימן חף ג' שסעודות מצווה מותר לאכול אותם בבית הכנסת, והבאתי לזה אריכות בשוט שלי בחלק א', אורח חיים סימן אי. ולכן, סעודת מצווה מותר לאכול בבית הכנסת. עכשיו, אם חנוכת בית, בוא נגיד לא חנוכת בית, אם בר מצווה זה סעודת מצווה, מותר לאכול את זה בבית כנסת. אם זה סעודת רשות, מי יתיר לכם לבוא לרמוס חצריי? אסור. מישהו שאל אותי, בשוט שלי, בחלק בית סימן יוטט, יורד היה, שם שאל אותי שהבית שהוא חונך מטר על מטר, כנראה זה שכונת הבוחרים, בית כזה קטן, חדר וחצי, והוא, רק המשפחה של אשתו זה חמולה. אז עכשיו הוא אומר, איך אני אביא אותם לכאן? והוא רוצה את כל האנשים להביא לבית כנסת, לעשות חנוכת בית בבית כנסת, יש אולם גדול, זה הבית כנסת שם הוא רחב, מסיזים את הכיסאות, עושה סעודת מצווה, ומכוונים על הבית. תופס או לא? תופס או לא? רבותיי, אני כתבתי שם עריכות גדולה שצריך חנוכת בית להיות דווקא בתוך הבית, ולא יעזור הטריקים האלה, כי כל הרעיון שעל ידי זה שאתה לומד בבית, אתה מגרש את הסטרא אחרא ששורה שם, ולכן צריך בדווקא בתוך הבית, המקסימום, ייקח עשרה, ילמד איתם בתוך הבית, וסעודה יעשה אחר כך במקום אחר, אבל גם רק אם הוא עושה את זה בבית כנסת, רק אם זה סעודת מצווה, בנידון דידן זה ודאי לא סעודת מצווה, גם שזה בית בארץ ישראל. רבותיי, נפקא מינה ראשונה לעניין בית כנסת. נפקא מינה השנייה זה לעניין תענית בכורות. מרן כותב בסימן תפיים שהיו נוהגים הבכורים להתענות. חכם עובדיה מעריך בזה באריכות גדולה ביביע עומר חלק א', סימן חף א'. הוא מביא שם באות ת', אריכות גדולה לעניין סעודה תענית בכורות. איזה, מה אנחנו עושים כדי לפתור את הבכורות? סיום מסכת. זה נקרא סעודת מצווה או לא? אם זה נקרא סעודת מצווה, זה פותר אותו מתענית בכורות. ועכשיו, לפי זה, אתה צריך לדעת את ההלכה, איזה סעודה. אם הוא נמצא עכשיו בברית מילה, הוא לא צריך ללכת לשמוע סעודת סיום מסכת, כי הוא בברית מילה, וברית מילה זה סעודת מצווה. אז אם ברית מילה סעודת מצווה, מי שעושים ברית מילה בערב פסח, ממילא אני, מרן כותב, צריך לשמוע, ללכת לסעודת מצווה, לא כותב לשמוע סיום מסכת. ולכן, אם הסעודה היא נקראת סעודת מצווה בפדיון הבן, או בברית מילה, או בבר מצווה, ממילא הסעודה הזאת מספיקה כדי לפתור אותו מתענית בכורות. נפקא מינה השלישית מביא אותו הרב תורה לשמה רבנו יוסף חיים בשאלות ותשובות סימן תף פי ב'. הוא כותב שם לעניין, התקדשי לי על מנת שאני נותן לך לאכול בסעודת מצווה. אז עכשיו, אם הוא מביא אותה לאכול, אני יודע מה, סעודה של חנוכת בית,
עכשיו, אם חנוכת בית זה מצווה, מקודשת. אם לא, לא מקודשת. רבותיי, יש למעלה מ-13 נפקמינות הבאתי שם, לעניין מה זה סעודת מצווה או מה זה לא סעודת מצווה. כדאי לפתוח את כל הנפקמינות, אין לנו זמן, אני לא רוצה להיכנס לזה. אבל מה שמעניין זה החוות יאיר בשאלות ותשובות. בירכתי? שם יחוד קודש וברכו שכנתי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה שמעניין זה החוות יאיר סימן העין, שהוא כותב, אני חסיד של החוות יאיר, אני אוהב את החוות יאיר, רבי יאיר חיים. הוא היה חולק גם על ראשונים. איזה כתפיים צריך כדי לחלוק על ראשונים. אבל הוא היה חולק על ראשונים, והוא כותב שנרפים כל ההגדרות האלה של סעודת מצווה, אנחנו לא יודעים, כן יודעים, מין ולה ורפיה בידי, תפתחו שמה. גם המהרש"ל היה דוד של רבנו הארי, רבי שלמה לוריה. היה גאון עולם. שאלות ותשובות. נודע ביהודה, חלק בית אבן העזר, סימן נון דלד. הוא נשאל שמה, איך יכול להיות שהמהרש"ל חולק על הרשב"א? הלא הרשב"א חי 300 שנה לפניו. איך הוא חולק עליו? אז הנודע ביהודה השיב לו, הגברה, הגברה קרמית? המהרש"ל היה הלב שלו פתוח כפתחו של אולם, והיה חולק בעוז על כל הראשונים. המהרש"ל היה גאון עולם הדוד של רבנו הארי. רבנו הארי היה גאון, ודוד שלו היה גאון. והמהרש"ל בפרק המרובה בבא קמא סימן ל"ז, גם הוא מעריך לנסות להגדיר הגדרות מה זה סעודת מצווה, מה זה לא סעודת מצווה. ולעניות דעתי, הרבה אחרונים הביאו את הרמה, ואני נזהר לא להזכיר איזה אחרונים מהכבוד שלהם, הביאו את הרמה בסימן תף רש עין, סעיף ב', קל לזכור את הסימן הזה, תף רש עין, סעיף ב', תרעב. אז אל תרעב. הוא כותב שמה, תף רש עין סעיף ב', כך כותב הרמה. יש אומרים שיש קצת מצווה בריבוי סעודות בחנוכה, זה החלק א', חלק ב', כי באותם ימים היה חנוכת המזבח, חלק ג', ונוהגים לומר זמירות ותשבחות, ואז שפיר חשיב סעודת מצווה. ואני רוצה לשאול אתכם, עזבו את חלק א', חלק ב' וג' של הרמה, משום שאז היה חנוכת המזבח, ונוהגים לומר שירות ותשבחות, ואז נקרא סעודת מצווה. בגלל שהיה חנוכת המזבח, אז אם אומרים שירות ותשבחות, שתי הדברים מצטרפים וזה נקרא סעודת מצווה, או לא? רק השירות ותשבחות מספיק לי להפוך את זה לסעודת מצווה. הרבה אחרונים תפסו שמספיק להגיד כמה דברי תורה ושירות ותשבחות וזה נקרא סעודת מצווה. אז אני שואל אתכם, איפה סעודות רשות? כל אחד יכול לתפוס ספר של דיואן, לקרוא כמה מזמורים, אני יודע מה, ביתי צאי מבית כלא, נה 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 נה, גמר את זה, קרא שתי הלכות מהילקוט יוסף, זה נקרא סעודת מצווה? זה פותר אותו מתענית בחורות בערב פסח? אם הוא מביא לה לאכול מזה היא נקראת מקודשת לו? דבר כזה מותר לאכול בבית כנסת? אז מה זה סעודת מצווה? ולכן כאן כל ההגדרות של סעודת מצווה הן מאוד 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 לוטות בערפל. מאוד לוטות בערפל. ואני חושב, כשיש אוקייז'ן, כשיש אירוע, כגון סיום מסכת, ברית, לא מה שהמציאו לנו היום, בריתה, בת מצווה, חינה, לא מדבר על שטויות כאלה. אני מדבר על דברים עיקריים. ברית, פדיון, חתונה. דברים עיקריים, כשעושים סיום מסכת או אחד מהדברים האלה, זה ודאי יקרא סעודת מצווה. אבל כל הדברים המתחדשים והחדשים האלה ודאי שלא. אז מה אמרו שאם הוא אומר שירות ותשבחות ודברי תורה זה סעודת מצווה? המילה מצווה היא לא באופן גורף לכל ההגדרות. לא בכל דבר מצווה. מצווה להיות בשמחה. איפה כתוב את זה? כתוב את זה? רבי נחמן מברסלב כותב, מצווה גדולה להיות בשמחה. איפה כתוב בשולחן ערוך שמצווה גדולה להיות בשמחה? זה רק בחגים. בשר ויין זה בחגים. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, אין כאן מצווה. אדם עכשיו, נכון, אדם אסור לו להיות עצוב, הוא צריך להראות ביטחון. ומידת השמחה צריכה לשרות בו, אבל אין שמחה בעצם היום. ביום טוב, חכו, חכו, אני אביא לכם מקורות, למה אני מסתובכם איתכם? שאלות ותשובות הגאונים, חלק שנקרא שערי תשובה, סימן למד. והוא כותב, אין מצווה לשמוח בשבת. יש מצווה לשמוח ביום טוב. אז אתה רואה שבשבת יש מצווה לענג את השבת, ביום טוב אין מצווה לשמוח, אין מצווה לעונג, המצווה היא לשמחה. צריך לענג את היום טוב גם.
אבל בשבת אין מצווה לשמוח. ביום טוב יש מצווה לשמוח, שנאמר ושמחת בחגיך. אם הוא מחלק מן שבת ליום טוב, כל שכן לימים רגילים. אבל אתם בעצמכם יודעים שאדם לא יכול להיות עם הפרצוף באדמה, אז מה, הוא יעצוף כל הזמן? מילתא דפשיטא, שאדם צריך לשמוח. ומה שכתוב, מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה. גם מצווה לחייך, לא להיות עם פרצוף תשעה באב בור ברשות הרבים. אבל זה לא מצווה של תורה. הרבה פעמים אתם תמצאו בהגדרות של חז"ל, רבותיי, מצווה. המילה מצווה היא מחולקת להרבה הגדרות. יש מצווה מהתורה, יש מצווה מדי רבנן, ויש עניין. והעניין הזה, זה נקרא מצווה בפי חז"ל. לא יודע מי הבין וירד לסוף דעתי, אבל הרבה פעמים צריך להגדיר הגדרות יותר מדויקות, ולכן לעניות דעתי סעודה של 11 חודש, כמו שהרב הזכיר, סעודה של 11 חודש, מילתא דפשיטא, שאין שם שום מצווה בסעודה של 11 חודש, זה פשוט שאין. רבותיי, ברכת המזון היא מצווה דאורייתא רק אם הוא יתחייב, אבל אין מצווה לברך ברכת המזון כל יום. אז תחייב את עצמך, לך תוכל, אני מכיר רבנים, כל ברית אתה רואה אותו, הרב המעופף. כל ברית הוא נמצא, מה אתה עושה בכל ברית? נכון? למה? הרבנים האמיתיים לא מגיעים לכל ברית מילה. אתה רומז עליי שלא באתי לברית מילה של הנכד שלך? מה? לא מגיעים לכל ברית, מה? תאר לך, אם אני אבוא לכל ההזמנות של הבריתות שמזמינים אותי, אני לא אצא מזה, איפה אני אהיה עם הארץ? אהיה עם הארץ, אם אדם לא ילמד תורה, רשי כותב במסכת רובין דף נ"ד עמוד א', כותב רשי שתלמיד חכם צריך להיות כמו ענק, שרשרת, פעמים מעל הבגד, פעמים מתחת לבגד. כך תלמיד חכם, פעמים נראה, פעמים שלא נראה. לא יכול להיות מעופף, כל פעם ללכת לכל הבריתות, חכם עובדיה. יביע עומר, חלק ד', סימן י"ט, יורד דעה, כותב הרב עובדיה שהוא לא חייב ללכת לכל הסעודות שמזמינים אותו. זה אגב שאומרת הגמרא במסכת פסחים. נ"ד עמוד ב' ששבעה מנודים לשמיים, אחד מהם מי שמזמינים אותו לסעודת מצווה ולא בא, הרב עובדיה כתב היום, קרוב לוודאי שיהיו שם אינשי דלה מעלי בסעודה, ולכן לא חייב ללכת את הסעודות כלל ועיקר. והוא מביא שם בשם אחד האדמורים, מחילה שלא תייקתי את השם של האדמור לזיכרון, אבל הוא מביא שם בשם אחד האדמורים שתמיד מרגלה בפומה, שאם אתה מסופק לעשות את זה או לשבת ללמוד, ללכת לשם או לשבת ללמוד, תמיד תשב תלמד. כי מי שיושב לומד אף פעם לא מתחרט. אבל סתם שהלכת ובזבזת ורצית לכבד את ההוא ואת ההוא ואת ההם, בסוף אתה רואה שאף אחד לא שם לב שהיית ולא היו צריכים אותך. חבל לך על השיעורי תורה. ולכן עדיף אדם יישב ללמד תורה. על כל פעמים סעודה של ה-11 חודש לא נקראת סעודת מצווה, והנפקמינות לעניין כל ה-13 נפקמינות שהבאתי שם במרכבות הרדיוון. מלווה מלכה, כן, יש עניין לעשות את זה, נמשיך בכמה שיעורים ביזדים, אני עושה כבר על כל הלכות שבת, ואני אגיע למלווה מלכה גם. עונג זה לא שמחה. לא, תפתח רשי, חפגים אל עמוד א' מסכת מגילה, ואין לי זמן להיכנס לזה. עוד חידוש, לא יודע איך נעלמה לנו הפרשת שבוע היום. כבר אברהם את שרה אשתו, סופי תיבות תרומה. ללמד אותך, יש מעלה לתת תרומה לעילוי נשמת. אז הנה שרה אמנו נפטרה. עכשיו אמר, לא, כי אם אל ארצי תלך ואל מולדתי ולקחת לבני אישה ליצחק. עכשיו אני שואל אתכם, מה הוא מתרגש? למה מה, יהודים אצל ארצו ומולדתו? חרד עליו את כל החרדה הזו. לא, אל ארצי תלך, בוא שים את היד שלך בברית מילה שלי, תחזיק בברית מילה ותשבע, שאתה לא מביא לאישה מבנות כנען. לא רוצה כל מיני כאלה זולות, אני רוצה אישה איכותית, תביא לך לארצי. אבל בארצו גם עבדו עבודה זרה. על מה הוא מתרגש? אברהם מתרגש ממידות רעות. הוא יודע שבנות כנען רעות, מידות רעות, אבל הבנות אצלי בארץ שאני נמצא, יש מידות טובות. גם שעובדים עבודה זרה, אברהם לא מפחד מעבודה זרה. עבודה זרה בארבע אמות של אברהם נמסה, מהאמונה שלו, מהדבקות שלו, מהכוח שלו, מהעוצמות שלו. הכל נמס, אי אפשר להיות עובד אלילים בארבע אמות של אברהם אבינו. אבל הוא מפחד ממידות רעות. אני שאלתי אתכם שאלה לעניין זה שנה שעברה, ואף אחד לא נתן לי תשובה עדיין. אז בציבור כל כך גדול של תלמידי חכמים ובני תורה ובעלי בתים ירא שמיים, אולי ייבנה גם אנוכי. אז זו השאלה שעלתה במוחי. אני רוצה לדעת, אדם שעשה ניתוח אף, או, היה לו אף נטף, שנאמר ויהי חרף השם, אף גדול, והוא עשה ניתוח אף וצמצם את זה. ועכשיו נהיה לו אף סולד. עכשיו, כשהוא מביא ילד, הילד לא היה לו אף סולד, נכון?
הוא התחתן, פתאום יצא אף גדול, והוא שואל את אשתו, מה זה? היא אומרת, אל תסתכל עליי, מה אני אשמה? מה אני אשמה? מה היא? עשתה ניתוח, הורידה 70 סמטים, ואומרת, אל תסתכל עליי. טוב, הילד הזה ברור שגם אם הוא יעבר 200 פעם את אשתו, תמיד הגנים זה גנים, היא תישאר עם אף גדול. ואני שואל, מי שאבא שלו הוליד אותו עם מידה רעה, מידה שהיא מולדת בו, כגון קנאה, שנאה, תחרות, צרות עין, מידה רעה, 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 קמצנות, זה הכי גרוע מהכל קמצנים. קמצנות, מידה רעה, והוא עבד על עצמו, וקרא ספרי מוסר, ושם צדקה, ושבר את עצמו, ושבר את המידה הזאת כליל לחלוטין. ועכשיו הוא הוליד ילד. הבן שלו, הוא יהיה קמצן או לא יהיה קמצן? הוא לקח את הקמצנות מאבא שלו, שלקח את זה מאבא שלו, שלקח את זה מאבא שלו. והוא עבד על עצמו. האם הוא שבר את השרשרת של הקמצנות ועכשיו הבן שלו יהיה נדיף כמוהו? או שמה אין דבר כזה, זה בגנים, עכשיו הוא צריך להתמודד גם כן עם הקמצנות. כן, לא, זה לא, זה גם אני יכול להגיד. אני רוצה מקורות, ראיות, צברות, ישרות, וזה בעזרת השם בהזדמנות הבאה. חידוש אחרון ואני מסיים, חידוש אחרון. אז תנקה מעלתי כי תבוא אל משפחתי, ואם לא ייתנו לך והיית נקי מעלתי. אני אמרתי שאולי מה שהכללה שקילל אברהם אבינו זה שיבוא עליו מלאך המוות. ותראו איזה יפה הצער ראשי תיבות, פלא. מעלתי כי תבוא אל משפחתי, ואם לא ראשי תיבות מלאך המוות. בדיוק, ראשי תיבות מלאך המוות, פלא ממש. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות, נחמות. יראו לנו ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לבחר חרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. I'm the I'm the sure.